עכשיו לחיסולו של אבו איברהים אל הרישי אל קורישי בכפר במחוז אידליס בצפון אידליב בצפון מערב סוריה ביום חמישי בלילה בין רביעי לחמישי דוקטור מיכאל ברק ראש דסק ג'יהאד גלובלי וטרור פלסטיני במכון הבינלאומי למדיניות נגד טרור ומרצה באוניברסיטת רייכמן שלום לאוניברסיטת רייכמן שלום לך דוקטור ברק ערב טוב ערב טוב טלי אנחנו נוהגים, כשיש חיסול בסדר גודל כזה, לשאול את השאלה הנצחית עם מה טעם בחיסולו של מנהיג, שהרי יקום אחד אחר תחתיו ואין לדעת אם הוא יהיה טוב ממנו או מזיק ממנו. האם השאלה הזאת רלוונטית גם במקרה הזה? קודם כל, ארגון דאש הוא ארגון די מבוזר, ובאמת את שואלת בצדק, זה כמו השאלה, זה כמו ראש אידרה, את קורטת ראש מסוים, ואז צומחים ראשים אחרים. אותו דבר לגבי ארגון דאש, ראינו שגם אחרי החיסון של אבו בקר אל-בגדדי, הכריז על מנהיג חדש, חליף החדש, אבו איברהים אל-קורשי. לדעתי כן, יש כן הצדקה להמשיך בפעילות טרור, גם למרות שיש חיסול של מנהיגים, שומעים אותי אגב? בטח. כן יש הצדקה להמשיך בפעילות של סיכול ממוקד כי עוד פעם זה גם פוגע להם במורל אפילו שממנים מנהיגים חדשים יש פגיעה במורל ובארגון של דאש היום מה שקורה זה שיש חליפות ללא חליפה וזה בהחלט פוגע במורל שלהם למרות שהארגון הזה הוא לא עכשיו זה לא אומר שזה סוף פסוק שהארגון הזה לא אומר שזה סוף פסוק שהארגון הזה נעלם כי הוא מתחזק בזירות אחרות כמו בסייל ובאזור אפריקה אבל המלחמה נגד הטרור חייבת להמשיך גם אם זה סיכום ממוקד אחרת המנהיגים האלה הם גם המעמד שלהם מתחזק וגם הם מצליחים להביך את המשטרים המערבים או את מי שמביכים אותם ברמה התקשורתית ורמה הסברתית ו מגייסים עוד פעילים. בעניין הוא שיש הטוענים שכל חיסול כזה מביא או עלול להביא את הנקמה הבאה, זאת אומרת יש פה איזה דיאלוג של שפיכות דמים שלא באמת מפסיק את מעגל הטרור. מצד שני אנחנו כן רואים שחיסולים קודמים לא הביאו לפעולות נקמה כפי שאפשר היה לחשוש, והפגיעה בכל זאת היא פגיעה. ושוב אגיד, למרות זאת, עובדה שארגון דאש ממשיך להתקיים, גם כשנדמה היה לנו שקרנו הוא עמה וירדה והוא פחות נוכח, באחרונה הוא שב והפגין נוכחות. אז בתן וכך הזה, בטור הבעד והנגד, איפה אתה רואה את השימוש באמצעים הללו למלחמה הכוללת? בכל הארגונים האלה, בכל הסוג הזה של לחימה? קודם כל, דאש זה גם יותר נכון, הצליח לשווק את עצמו כאיזשהו מוצר, מותג. ומה ששולט היום בכיפה, זה בשיח, זה יותר האידיאולוגיה של דאש. הוא מנסה למתג את עצמו, הוא מנסה למתג פיגועים. די זוטרים, ולתת לזה עדף תקשורתי כדי שיצרפו אליו עוד כמובן מגויסים. ולמה פיגועים זוטרים? הוא לא מצליח לעשות פיגועים גדולים? או שזאת אסטרטגיה? המצב שלו הוא די חלש. אנחנו רואים שהמנהיג אפילו שעכשיו חוסל הסתתר בכלל בסוריה, הוא לא היה מסוגל להסתתר בעיראק בגלל מודיעין עיראקי טוב ובגלל פעילות סיכון ממוקדת, שיתוף פעולה אמריקאי-עיראקי, וגם אני לא שומע, אלו, שומעים? כן, שומעים לגמרי. אנחנו ממש שומעים אותך, בשקיקה, כן. כן. אז מה שצריך לעשות זה להילחם נגד האידיאולוגיה, זה הכי חשוב. כי הארגון הזה הוא מנצל את הרשתות החברתיות כדי להפיץ את האידיאולוגיה, וגם הוא מתפשט לאזורים שהם נהדרים משילות, כמו באזור הסייל, אפגניסטן, למרות שהטליבן מנסה להשליט שם את מרותו, אבל האידיאולוגיה שם צריך להתמקד, ואנחנו רואים היום, אני יכול לצבע על איזושהי נקודת אור, שלמעשה הממסדים הדתיים בארצות ערב, לדוגמה מוסד אל-עזר, המוסד בסעודיה, גם באיחוד אמירויות, הם מנהלים לאיחוד אמירויות, הם מנהלים לוחמת הסברה במדיה החברתית ובכל פלטפורמה אפשרית נגד האידיאולוגיה של דאש. זה מתבטא גם בפרסומים, גם בפסקי הלכה 24/7 במדיה החברתית,
וגם בשליחת אימאמים למסגדים, לדבר מול הצעירים שלמעשה אסור להם ללכת פטי אחר האידיאולוגיה של דאש. אז שמה זה המיקוד, ההסברה, כי היום מה שדאש מנסה לעשות זה להיכנס למחנות פליטים, נגיד יש מחנה פליטים מאוד חשוב במזרח סוריה, אל האול, ושם יש שם איזה כמה מאות אלפים, מאות אלפי ילדים שהם חשופים לאידיאולוגיה של דאש, ודאש גם בתעמולה שלו הוא לא חושש להסוות את זה, הוא אומר שזה דור הג'יהאדיסטים הבאים, גם באזור הסייל. הוא מפרסם מעת לעת סרטים שהוא מראה, הנה, אלה דור הג'יהאדיסטים הבא, והקהילה הבינלאומית אמורה להתמקד דווקא במחנות פליטים הללו. יותר קשה, אבל במחנות פליטים האלה צריכים לעשות איזושהי תוכנית מניעה, prevention נגד הרדיקליזציה של הילדים האלה. אז עכשיו אני אשאל אותך עוד שאלה אחת. בשעה שהפעולה האמריקאית הזאת נעשתה בסיוע של כוחות של סוריה החופשית, למעשה יש פה, ומצד שני דאש הוא אויבו של המשטר, משטר אסד בסוריה, אז ארצות הברית באופן עקיף בעצם משתפת פעולה ומסייעת לחיזוק השלטון של אסד. כן, מצד שני, את יכולה לראות קודם כל שהאיבראים אל קוראישי, החליף המנהיג דאש, שחוסה להסתתר באזור אידלי. באזור אידלי זה מובלט היום של ג'יהאדיסטים שלא עוד מורדים. שהם לא נאמני המשטר, להפך, זה מובלט של דאש ושל מורדים אחרים, של גורמים מורדים. כן, יותר, אני רוצה ברשותך להזכיר ארגון די חשוב שם באידליב, שקוראים לו איית תחריר אל שם, בראשותו של אבו מוחמד אל ג'ולני. הארגון הזה הוא למעשה נתמך היום על ידי הטורקים. ונשאלת השאלה, וזה משהו שהתקשורת גם מתעלמת, נשאלת השאלה שפעילי דאש, ובמיוחד החליפה, שחוסל, הצליחו להסתתר בחבל אידליב, כי הטורקים שתומכים באיית תחריר אל שם, מנסים לשמור מכל משמר על הארגון הזה, יש אינטרס טורקי פה לשמור על האוטונומיה של אידליב, והם הוציאו אפילו גם כן כוחות טורקים על הגבול, אז, וגם ארגון היה תחיר על שם, מנסה לקבל לגיטימציה בינלאומית, שהוא למעשה ארגון שחפץ לשמור, להתמקד רק באינטרס של העם הסורי, להפיל את משטרו של אסד, ולא עכשיו לעשות איזושהי פעילות בחול. אז נשאלת השאלה, איך יכול להיות שארגון היה תחריר אל שם, יתיר לפעילות של דאש, שהוא ארגון שחרט על דגלו פעילות טרור גם בינלאומית, איך הוא נותן לקיום של דאש להתקיים שם? עכשיו יש שתי נרטיבים, או שארגון היה תחריר אל שם, קיבל מודיעין מאיזשהו גורם, ונתן את זה לטורקים, הטורקים הבירו את זה לאמריקאים, כדי למצוא חן בעיני המשטר האמריקאי ולהציג את איית תחריר אל שם כשחקן לגיטימי. עכשיו, נרטיב שני זה שאיית תחריר אל שם כן היה מודע שהחליפה התחבא שם, ואז זה מציב בסימן שאלה מאוד גדול את התפקיד של טורקיה באידליב. כלומר, הטורקים, יש כל מיני ידיעות שיש צריך עדיין לאמת אותם, שהמודיעין הטורקי היה למעשה מעורב, הוא עדיין מעורב בתמיכה. אנחנו יודעים שהוא היה מעורב בהתחלה. תמיכה בגורמי דאש. אז, כן. לא, אוקיי. אז בשורה התחתונה, כשאתה אומר, יש שני נרטיבים כאלה, מה מזה וזה, בזה נסתפק, מה מזה מחזק את שלטונו של אסד ומה מחליש אותו? קודם כל השלטון שלו, ברגע שיש פעילות נגד פעילי טרור גלובלי, אבל כל עוד המובלט הזאת קיימת, אידליב, ובתמיכה טורקית, אז אנחנו לא רואים שהמשטר שלו יכול לחלש בצורה ניכרת. נכון שיש תמיכה של איראן, יש את התמיכה הרוסית, יש מיליציות שיעות שמגינות עליו, היום במצב הרבה יותר טוב משהיה, אבל אידליב היא עדיין קוץ בביטחון הלאומי של סוריה. אנחנו נסתפק בזה, דוקטור מיכאל ברק, ראש הדסק של ג'יהאד גלובלי וטרור פלסטיני במכון הבינלאומי למדיניות נגד טרור ומרצה באוניברסיטת רייכמן, מודה לך על השיחה הזאת. שלום, ערב. תודה.